ברוכים הבאים לחופשה המושלמת שלי בסיישל, חלק ב'. ביום הרביעי לחופשה החלטנו להשכיר רכב ולנסוע לאחד החופים הכי יפים שראיתי מימיי. מלון הפור סיזנס היושב על מפרץ קטן וקסום ביופיו הנקרא פטיט אנסה, משמע החוף הקטן. למלון 67 וילות פרטיות עם בריכות אינפיניטי ומרפסות דק המשקיפות על המפרץ הפרטי, סילי הגרנית והמים הצלולים של החוף. כניסה לחוף המלון אינה כרוכה בתשלום, אך אם תרצו להשתמש במתקני המלון, כגון מיטות שיזוף, השמשיות, מגבות, ערכת מים וקרם הגנה, מקלחות ואף בריכה נוספת הממוקמת ממש בכניסת החוף, תאלצו להיפרד מסכום של כ-100 יורו לזוג. למלון גם מסעדת חוף מעוצבת, המגישה מאכלים כלילים וטעימים, התואמים את אווירת החוף והחופשה. המחירים אינם זולים, אבל בהחלט שווים את החוויה המושלמת. המים של החוף כל כך יפים וצלולים כקריסטל, וניתן לצלול בקרבת החוף ולראות חיים ימיים עשירים. לאחר מספר שעות בחוף המלון, הגיע ענן טרופי ואיתו הגשם, וזה היה הסימן שלנו לסיים את היום ולחזור למלון שלנו. למעוניינים, צוות הפור סיזנס מספק הסעות עם רכבי גולף עד לכניסת המלון, כדי לחסוך עלייה רגלית תלולה. כשהגענו למלון שלנו, סטורי סיישל, הגשם פסק והיה ניתן ליהנות מעוד כמה שעות בריכה. ביום החמישי לחופשה, לקחנו שייט פרטי של יום שלם לאי פרלין וסביבתו. בדרכנו, חצינו אי פרטי קטן בשם קוזין, אותו קנה לקוח פרטי ובנה עליו וילה גדולה ומספר בקתות קטנות. העצירה הראשונה שלנו הייתה בחוף אנסה לזיו, שהוא אחד החופים היפים והמוכרים באי פרלין. לצערנו הים היה מעט סוער וגלי, ולכן לא יכלנו לשחות מהסירה לחוף ובחזרה. את דרכנו המשכנו לאי צבי הענק, קוריוז. האי הקטנטן הזה הוא שמורת טבע מהייחודיות והבודדות בעולם, שמאכלסות יותר מ-300 צבי ענק. מתינוקות שרק בקעו מהביצים, ועד לזקנים ביותר שגילם נע בין 80 ל-120 שנה. לאחר תשלום כניסה לשמורה, ניתן להסתובב באי בחופשיות, ללטף את הצבים, להאכיל אותם, ואף לראות את התינוקות הצעירים בפינה משלהם. נקודה נוספת קרובה לאי הצבים היא סנט פייר, בה עצרנו לצלילת שנורקלים. המים כל כך צלולים שניתן לראות בחדות את הדגים חובבי הלחם שהתקרבו לסירה. תחת המים, סלעים מרהיבים שמהווים בתי גידול לשפע עצום של דגים טרופיים בשלל צבעים וצורות. אפילו צוללנים חובבניים יכולים בקלות לראות מורנות, חתולי ים ואפילו קרישי בלק-טיפ צעירים שבורחים יותר מהר משניתן לראות אותם ולצלם. הזמן באתר הצלילה סנט פייר עבר כל כך מהר ובהנאה גדולה שלא הרגשתי שעברה מעל לשעה והיינו צריכים להמשיך ולחזור חזרה לאי הראשי שלנו מהה לפני החשיכה. את החוויה שלי בסיישל קשה לתאר בקצרה. אני יכולה להגיד שהטבע, האנשים והאווירה שינו את גישתי לחיים. היום אני נהנית לעצום עיניים בשקט ולהיזכר ברגעים הקסומים שחוויתי באיים. הצבעים שראיתי, השקט הנפשי והחיבור לטבע נשארו חרוטים עמוק בליבי. סיישל היפה. הירוקה והכחולה, הלבנה והאפורה. סיישל היא משקיעות היפות בעולם, ומי שלא חווה לעולם לא ידע.